השעה 3:30 בבוקר, תכף אור בחוץ. רצות לי מחשבות בראש. לא יהיה לי מנוח עד שאני ארד לשורש העניין הזה. היום אנחנו נוסעים לנתניה, עיר הולדתו של ג'קי מקייטן, האיש שפעם היה מלך סצנת החפלות המזרחיות של מדינת ישראל, ושמת ב-2012 באנונימיות יחסית, חסר כל. הצטרפו אליי. הנה נתניה. הנה נתניה. נתניה הייתה ריקה ונטושה, וגם כשכבר מצאנו מישהו ברחוב, הוא לא ידע לעזור לנו. אתה מכיר את ג'קי מקייטן? כשעניינים התחילו להתחמם בחוץ, נאלצנו לקטוע את החיפושים שלנו. הערב ירד, ואני כבר חששתי שלעולם לא אפתור את החידה של ג'קי מקייטן. אבל אז... אביו? כן, אביו מדינה. זה דחוף.